היי, כאן שובל, רון שובל. אני כאן כדי לשדרג אותך לגבר קלאס. איך את מסובבת אותי? הדבר הראשון שאתה עושה בבוקר חייב להיות בקלאס. אם קמת קצת מבואס, תשפריס אפטר שף בקלאס. בינינו, שפה אחת לא מספיקה נשמה. אתה חייב לדעת לדבר אנגלית. בדיוק יש לי קלאס עם פטרישיה. Repeat after me. Class. קלאס. You're such a class. Thank you, נשמה. סליחה, חתימה? אף פעם לא נמאס. אפשר חתימה? לחתום לכולם. חתימה? בקלאס. הגעתי. איזה קלאס? יס. עכשיו צריך להסתובב. איך את מסובבת אותי? אז גבר, תטפח את הגוף שלך כמוני, תסיר שיער בלייזר, בשיטת NP+, במקום הכי קלאס.